קצת? בואו נעשה סרט למורדי לחתונה. אין לנו כוח, אני רוצה לקיים. מעמיק, כן. לא עשינו סרט בסוף לחתונה של מורדי והודיה. מה עושים? יואו, זה מחר. ואנחנו עסוקים, מתי נעשה את זה? לא יודע. הכנתם איזה סרט למורדי לחתונה הערב כבר. יואו, דורית! היי, מה קורה? היום החתונה, לא עשינו סרט. תקשיבי לי, מצביעים היום, אי אפשר. כן? לא נורא. טוב, אז מה עושים למורדי לחתונה? וואי, מה זה חייבים לעשות לו משהו? הוא חפר על זה בוואטסאפ. יאללה, אז בואו נחשוב על משהו, אולי משהו שקשור לאהבה, חתונה, ניצוצות, משהו כזה. זה הוליווד, מה זה אהבה? מה זה תהליכים שקורה במוח? מה... תגיד מה שאתה רוצה, אבל חתונה זה ייחוד מרגש של פעם בחיים. לא פעם בחיים, אבל בפעם הראשונה זה מרגש. אני רוצה שתדעו שזה נכון מה שאומרים. את הפעם הראשונה זוכרים כל החיים. וחשוב שבעוד כמה שנים תדעו שעשיתם את זה עם האדם הנכון, ושזה היה המעשה הנכון. בכל זאת זה אירוע מרגש, הם מבטיחים אחד לשני הבטחות, להיות ביחד כל החיים. מה, זה ממש מקסים, זה מרגש. הבטחות, הבטחות, גם אריאל הבטיח לי הרבה דברים, הוא רק לא הבטיח לקיים כלום. אנחנו קובעים שעל פי ההלכה אין שום ממש בכל ההצהרות האלה, בכל השבועות והנדרים. כי על פי ההלכה אין לזה שום תוקף. אבל הצד היותר טוב, התכנסנו כולנו, חכמי מועצת התורה, וגם כבדין מיוחד, ואנחנו קובעים ואומרים, כולם מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. מה החתונה הזאת? אז הם קצת רוקדים ושמחים וקופצים. מחר, אחרי החתונה זה מתחיל החיים האמיתיים. מס הכנסה. מע"מ. ביטוח לאומי. דלק. מחסור בכסף, חובות, משכנתה, ילדים. האמת מורדי בחור על הכיפה, צריך להיות קצת יותר גבר, אבל על הכיפה. מתן, חשבתי שכבר עברנו את תקופת האבן. תפסיק להיות כזה שוביניסט. אני שוביניסט, אני מעריץ של שלי יחימוביץ'. תפקידי האישה, נקודותיים, לגהץ, לבשל, לכבס, לנקות, לטפל בילדים. תגידו, מה הבאתם מתנה? אני הבאתי תרנגולת, זה נראה לי הרבה יותר אישי. מה, את רצינית? זה מה שהבאת? אני הבאתי ספר. אני לא מבין מה הקטע בכלל לשים צ'ק, אין פה מה לאכול, רק פיתות וחומוס. וואי, אני מה זה רעבה, אין פה מה לאכול. אבל הבאתי מהתחנת דלק. שמה? תקשיבי לי גם. עולה היום לחם 5.40. לוקחים מאיתנו ים כסף על כלום. אתם יודעים כמה עולה לחם? רגע, את הניבה שלו והדמעות, זה היה ממש פתטי. הבן אדם הרג מחבלים וטרוריסטים מטווח אפס. היה רמטכ"ל חומת מגן, חיסל את הטרור כמו שאף אחד לא עשה לפניו. וכל זה בשביל מה? בשביל שאנשים קטנים ומאופסים יגידו עליו שהוא פתטי? סך הכל עוד היה את העסקה טובה, מורדי בחור טוב. יעיל, נוח, טוב, זול. וואי, איזו חופה יפה. וואי, את יודעת, היא מזכירה לי את החופה של כוכבית גיור. רגע, את לא יהודייה? עכשיו, כן.
give me some Pick up your clapping hands and pay attention. From the Middle East to the open nations, we coming straight to your ear, no complications. As yalla yalla, come on, give me some